מה את עושה? את חיילת? חיילת משוחררת בקרוב. יפה, כן, אוקיי. כן. מה תפקידך בכוח? מותר לדבר על זה? ברור שמותר לדבר. למה, צריך אישור של הדובר? כן, אפשר? לא תודה. אני בלהקה צבאית. הייתי בלהקת חיל חינוך. וזהו, משתחררת. טוב, מה, אני רואה שאת מצטנעת, לא סתם היית... מצטנעת, היא מפקדת הלהקה. לא, בבקשה, סבא, דבר איתי. מה? היא מפקדת הלהקה, והיא בא לה כיפה. ותענוג יש לה, תראה, היא בסך הכל בסדר גמורי, לפי כל סימן שבעולם, היא תצליח, חבל לזמן. זהו. שרתם ביחד אתם שרים? כל המשפחה את שר שרים, כן. יוצא לנו, הוא חצוצרן, מפוחן, יש לו שמיעה מעולה ו... וזמר? אני גם שר לפעמים במקלחת, וזהו. כן. אתם שרים ביחד? יוצא לנו פה ושם, כן. נכון? אני רוצה ללמד את השירים, לא השירים החדשים האלה. כן. תמיד אני מוכר לשירים כמו אלנה תאמר לי שלום, וכשירי יפה ירקוני, כן? נו, אז בוא תנו לי הדגמה, נראה כמה כאילו צריך ללמוד. את רוצה הדגמה? ביחד אבל, כאילו. איזה שיר, לא, בוא נראה, שיר טוב. תגיד איזה שיר שאתה רוצה. ימי בנימינה. איזה? אני רוצה. כן, זה. נו, אז תשירי. אני רוצה לחזור אל הימים הכי יפים שלי. היפים היפים של בנימינה, כן. אני זוכר הכל זרם לאט, השמש לא מיהם. נראה לי שאתה לא זוכר את המיליון. כן, נראה לי ש...